בן אדם רוצה לשנות את המציאות ולכן רע לו. אבל לא רע לו בגלל שהוא רוצה לשנות את המציאות, רע לו בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את המציאות. למה הוא לא רוצה? בן אדם לא רוצה, למה רע לבן אדם? כי הוא לא מסוגל להכיל בתוכו את החוסר צביעות רצון שלו במציאות. בשורה התחתונה הנושא הוא פשוט, צריך לנסות להסתכל על הדברים מנקודת ההתחלה. עכשיו אני רק רוצה בשביל הפרוטוקול לגבי אלוהים, מצד אחד כן יש לו בחירה, כי היחיד שאפשר להגיד שבוחר זה הוא, כאילו כי הוא זה שבעצם מניע את הכל, זאת אומרת היחיד שבוחר זה הוא. אבל אף על פי כן, מפרספקטיבה מסוימת אפשר להגיד שהוא לא בוחר, זאת אומרת אם מישהו בוחר זה הוא, כי בסופו של דבר הוא עושה את זה, הכוח הראשון, הסיבה הראשונה היא זה שעושה את זה, אבל אף על פי כן מפרספקטיבה מסוימת הוא לא בוחר כלום. עכשיו, בכל מקרה, מה שאת שאלת, את שאלת אוקיי, איפה זה מוביל? והתשובה היא שזה מוביל לשינוי חוויה. זאת אומרת, ההבנות האלה מובילות לשינוי חוויה. ואיך זה מתחבר לנושא של אהבה? רוצה שנחבר לך את זה לנושא של אהבה? כן, אני יודעת שזה להכיר. אה? הבחירה כאילו אין שאלה. מה השאלה? לא, לא. לא, דילגנו מזמן כבר. אם מבינים שהכל אחד, אז אין שאלה. השאלה, נגיד שאת שואלת, אוקיי, נניח שבן אדם מבין שאין לו בחירה, ואז הוא אומר, טוב, אם אין לי בחירה, אז מה אני צריך לעשות בבוקר? אם היית מבין שאין לך בחירה, לא היית שואל מה לעשות בבוקר. מי שואל אותך מה לעשות בבוקר? זה כמו שהאבן תגיד, טוב, הבנתי שאני לא יכולה לזוז, אז לאיפה אני צריכה ללכת? איפה צריכה ללכת? לא יכולה לזוז. אם אני אומר, טוב, בוא נניח שאוקיי, הגעתי למסקנה שאין לי בחירה, טוב, אז מה אני צריך לעשות עכשיו? אז מה אתה צריך לעשות עכשיו? הוא אומר שאתה לא מחליט מה לעשות. מי אתה שתשאל, מאיפה בא לך השאלה מה אתה צריך לעשות? אתה לא מחליט מה לעשות, לא החלטת מה לעשות ולא תחליט מה לעשות. זאת אומרת, השאלה מה אני צריך לעשות עכשיו, זה בעצם נובע מכך שעוד לא הבנת שאתה לא מחליט מה לעשות עכשיו. ואם הבנת, אז נגמר השאלות. אם הבנת שאתה לא מחליט, אז מה השאלה? שאלה, בן אדם שואל שאלה כשהוא חושב שהוא מחליט, אז הוא אומר, טוב, מה אני צריך לעשות, ככה או ככה? אבל אתה לא מחליט. אתה לא יכול לחוות שאלה. בפועל אתה תשאל את עצמך מה לעשות, אבל אתה לא באמת חושב שאתה שואל. מה אתה שואל? מה הובן ומה לא הובן? כאילו, מה להרחיב בעצם? או מה... אני עוד מנסה לחדד את הנקודה של לפני שתי דקות. של? סתם, הדוגמה של בן אדם פצוע, שהוא רוצה שלא יכאב לו, ואז הוא כאילו כועס על זה שהוא רוצה שלא יכאב לו. נכון. הוא סובל מזה. שזה התקדמות של שנות אור, שזה התקדמות של שנות אור. הסבל שלו לא בגלל הכאב, ולא בגלל שהוא רוצה לשנות, אלא בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את הכאב. כלומר, לא רוצה, לא רוצה, זה כאילו, לא רוצה שהוא לא רוצה, זה בעצם כועס על זה שהוא רוצה לשנות. נכון. שזה, תביני, זה דבר גדול מאוד להבין את זה בכלל, להבין שזה השורש. שרע לו לא בגלל הכאב, ולא בגלל שהוא רוצה לשנות את הכאב, אלא בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את הכאב. ואני אומר, תלך לנקודת ההתחלה. ואם תלך לנקודת ההתחלה, לדוגמה, למה הדברים קורים, או מה זה אני, מה זה לא אני, מה זה המציאות הזאת, אתה בסופו של דבר תחווה השתוות. אתה מבחינתך רוצה לשנות ולא רוצה לשנות, זה אותו דבר. אין הבדל בין טוב לרע, זה אחד, זה לא משנה בכלל. רוצה לשנות ולא רוצה לשנות, שניהם טובים או גורים באותו מידה. תביני, כי עדיין הקושי של האנשים להבין את זה, כי הם עדיין מנסים להבין את זה במושגים של טוב ורע. רגע, אבל זה טוב או רע? כי הם עדיין מנסים להפוך את הרע לטוב. אבל לא מנסה להסביר לך שהרע זה טוב. הרע הוא רע. אין דבר כזה להגיד שהרע זה טוב. הרע הוא לא טוב. אם אתה באמת אומר שהוא טוב, אז בוא נרביץ לך, נבדוק אם באמת אתה חושב שהרע הוא טוב. הרע הוא לא טוב. בן אדם נגיד קורא לו משהו רע, ואז אומר לו, טוב, גם זה טוב. אם זה באמת טוב, אז למה אני צריך להיזהר מזה בפעם הבאה, אם זה באמת טוב? אם אתה באמת אומר שזה טוב, למה אתה אומר לי לא לעשות את זה עוד פעם? זה אבל טוב, נכון? למה לא לעשות את זה עוד פעם? הרע זה רע, הטוב זה טוב. מי מחליט מה זה טוב ומה זה רע? אתה, לפי הרצון, אם אתה רוצה את זה, זה טוב. אם אתה לא רוצה את זה, זה רע. זה כל הסיפור כולו. אבל תבין, תסתכל על הדברים במקום אחר. זאת אומרת, גם כאשר טוב לך כי אתה רוצה, וגם כאשר רע לך כי אתה לא רוצה, תכיל את שני הדברים האלה. תחווה את זה מבחוץ, תחווה את זה מהמקום של האלוהים שלא עושה שום דבר. רק, את הבנת? אני חושבת שהבנתי. אני אענה בדוגמה, תגידי אם הבנתי.
מתי שוב כשנפרדתי מחבר, הייתי מאוד עצובה, מצב ממש לא עבודה. שבוע הראשון רק בא לי לזכות, ונורא באסתי לעצמי, שמה, מה, אני אפסיק לתפקד עכשיו, אני אשאר לתפקד. ואז יום אחד אמרתי, אני אשב כל היום ולפקד. מה תעשי לי? אמרתי לעצמי. זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לשבת ולזכות, ואני רוצה להלקות את עצמי על זה שאני רוצה לשבת ולזכות. בדיוק. אז לזה התכוונת? בדיוק. אבל זה אמור לבוא לך באוטומט. זאת אומרת, לא היית צריכה להתאמץ להגיד את זה, כי לא אמור לבוא לך באינסטינקט הטבעי. הלך לבכות, תבכי, כי לא צריכה לשכנע את עצמך שזה בסדר. אבל היה כמו הפצוע, את הכעס הזה של למה אני סובל ולמה לא... נכון, נכון, נכון. למה אני רוצה לא לסבול ולמה ולמה. אבל אני אגלה לך סוד, שאם באמת היית מכילה את עצמך כאשר את בוכה, אז ממילא גם לא היית בוכה. אם כל כך היית מקבלת את עצמך, גם למרות שאת לא בסדר, הרי מה היה? היה פה הלקאה עצמית. למה אני בוכה? למה לא בסדר שאני בוכה? למה לא מתמודדת? אז אמרת, לא, אני צריכה לקבל את עצמי. אבל אם היית אוהבת את עצמך מספיק, למרות שאת בוכה, ממילא לא היית בוכה. כי למה בכית? כי הרגש שלקחו לך משהו טוב מהחיים. היה לי כל כך טוב, איפה זה נעלם? אבל אם היית כל כך אוהבת את עצמך בכל מצב, אז ממילא לא היית בוכה שזה נעלם. לא היית קורא את הרע. כי זה כאילו לא משנה, אני מוגלית. כאילו זה כמו נגיד לגבי חרדה, אם לא תהיה בחרדה, מכך שאתה בחרדה, אז ממילא לא תהיה בחרדה, עוד פעם יש פה שני דברים. אם אתה בחרדה, בעיקרון אתה אמור להיות מרוצה מזה שאתה בחרדה. ואם תביא את עצמך למצב כל כך, כל כך פנימי שאתה מרוצה מכך גם שאתה בחרדה, שאפילו חרדה זה טוב לך, גם החרדה שלך תיעלם. כאילו אפילו בחיצוניות אתה כבר לא תהיה בחרדה. אם אתה מסוגל, איך זה עובד חרדה? בן אדם בא עם חרדה, למה יש לך חרדה? כי אני מפחד שמשהו מסוים יקרה. אז מה הפתרון הכי קל? אז אומרים לו, טוב, אז תבין שגם אם זה יקרה זה טוב, נניח, בסדר? ואז לא תהיה בחרדה. אבל ניום, אבל אם אנחנו נחדד את זה יותר, אתה צריך להבין שגם, ממה בן אדם? בן אדם עכשיו הולך לפסיכולוג, הוא אומר לפסיכולוג, דוקטור, אני בחרדה. הפסיכולוג אומר לו, תעשה את זה ואת זה ותצא מהחרדה. למה בעצם הוא הכניס אותו לחרדה? למה כשנותנים לך פתרון נגד חרדה בעצם מכניסים אותך לחרדה? כי אתה בחרדה, שלא תהיה בחרדה. כשאתה בא לפסיכולוג ואומר לו אני בחרדה, הוא אומר לך טוב טוב בוא בוא אני אזור לך מהחרדה, בוא נוציא אותך, הוא בעצם אדם, הפסיכולוג הוא אדם חרדתי, הוא באמת חרד מכך שאתה בחרדה, הוא מנסה להציל אותך מכך שאתה בחרדה. לא נכון? לא חשבתי. מה זה חרדה? חרדה, ברור שלא חשבת על זה, אחרת לא הולכים לפסיכולוג. תסתכלי. הפסיכולוג הוא חרדתי. ברור, הפסיכולוג בחרדה מכך שאתה בחרדה, אז הוא אומר לך לך תיקח כדורים. הוא בחרדה, הוא אומר מה, הוא בחרדה מאוד דבר, הוא גם לא יודע מה להגיד לו. הוא לא יודע מה להגיד לו, אז הוא אומר לו טוב, לך תיקח כדורים. ואז בגלל שהוא מתבייש, שלא נעים לו שלא מה להגיד, הוא אומר, תדע לך שגם אין פתרון, רק כדורים יעזור לך. יש גם כאלה שאומרים, תקשיב, גם לא יעזור, כי הוא לא יודע מה להגיד, אז הוא מפחד, אז הוא אומר, טוב, אז רק כדורים עוזר, כי ככה זה ב-DNA או איזה בלב. אז אם הפסיכולוג לא היה חרדתי, מה הוא היה עובד? קודם כל הוא היה רגוע. אמרו לה, רגוע, לא נכנס לחרדה. לא, לא, תסתכלי, השאלה היא זה מה רמת התודעה של האדם ששואל. השאלה היא זה מה רמת התודעה של האדם ששואל. אבל תסתכלי, נגיד שאדם בא אליי ושואל מה לעשות עם חרדה. אז קודם כל, השיטות הקלאסיות לטפל בחרדה, זה פשוט תחשוב על משהו אחר ולא תהיה בחרדה. ומה אתה חרד? שיקרה ככה? טוב, תחשב על משהו אחר, תאמין שזה... תשקר את עצמך בשקר כלשהו. שקר, תשקר את עצמך איכשהו ותנסה לצאת מזה. אתה מפחד שיקרה לך משהו? טוב, תשקר שאתה לא מפחד ו... אוקיי, זה, אבל זה לא עובד, כי בפועל מה לעשות ש... שהמחשבה הזאת כן קיימת? מחשבות תורדניות אתה לא יכול לברוח מהן, כי הן קיימות, מה אתה יכול לעשות? נגיד חצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה, אומרים לך תסתכל על המלאה, אבל גם יש ריקה, מה אני יכול לעשות? אין מה לעשות. למרות שתביני, לא משנה איפה תברח, אתה לא יכול לברוח מעצמך. עצם זה שאתה קיים, זה סיבת הסבל. איך אתה יכול לברוח מזה? איפה תברח? אתה לא יכול לברוח מכך שאתה קיים. עכשיו, אז מה עושים בשלב הראשון? בשלב הראשון, אומרים לבן אדם, תקשיב, אתה רוצה לצאת מחרדה, אוקיי, מה אתה מפחד? אתה מפחד שלא יקרה ככה וככה? המחשבה תורדנית, אתה יש לך מחשבה תורדנית שלא יקרה ככה וככה? תנסה להבין את המציאות בצורה כזאת, שגם אם זה יקרה לך זה טוב. ואם אתה תגיע להשתוות שגם אם יקרה לך את הדבר הגרוע ביותר גם הוא טוב, ממילא לא תהיה, ממילא תיעלם לך החרדה. זה קודם כל בשלב הראשון. זה בעצם ללכת צעדים, אוקיי, נגיד בזה יקרה, אז מה זה, אז בוא נראה שזה לא כזה נורא. אז לא שזה לא נורא, אתה צריך להגיע למצב שאתה אפילו תאהב את זה, בסדר, מקצין. כך אתה תדמיין את הדבר הכי רע, תחשוב אם תצליח להבין שהוא טוב, ממילא לא יהיה לך יותר חרדות. אבל למה גם זה עצמו חרדה? כי אז אתה אומר, טוב, ומה יקרה אם חס וחלילה אני כן אחשוב שיש טוב ורע, אז אני אהיה בחרדה.
אומרת, אם אני אומר למישהו, אל תגיד שיש טוב ורע, גם זה רע. לשכנע מישהו לא להבדיל בין טוב לרע, גם זה רע. למה? כי אני בעצם אומר לו שאם הוא מבדיל בין טוב לרע, זה רע.